יום בחיי אורי הנשימריסט. שמולצניק. רפתן. תן 200 מדרגות, רגל אחורית. גפילטה של בוקר. שמר, אני מרגיש בבית. אזי גזון, מידלי. דבר איתי, אני בחליבה. אחד הכלבים. אדם הזיה. אוהב לעבוד פה. בינתיים רפתן פה. רגע 2-5, רגל החליבה. שפה טובה. שפה טובה, ג'קלין. ספרטטן בדם. הולך לפגוש את בר שיינפלד, שהוא גם חבר שלי, גם צ'ימריסט, גם חדרתי וגם רפתן. תכיר, היה איתי בגן אורן. סוגר שעון עם בר שיינפלד. כוכבית 62. נותן הכל בבריכה. שורף את הגב. משפל את התאומים. גפילטה של רפתנוזרוס. יאללה, טרי. דגים, הרבה דגים. מחוץ לגוס. קבעתי פה עם קופאץ'. מעכל ג'ינג'י המלך. רפתן! חביבי, אחרי 11 בלילה, שקט! לפעמים בגוס אני הולך לשירותים ובודק משמרות. למה לא אבשלום? אני פולני. הנשימריסט.